למדנו הרבה הרבה מהתהליך שעברנו. אשתף אתכם בדבר אחד, כי אני חושב שמה שעברנו יכול להוות השראה ועידוד גם להרבה אנשים אחרים שמתעכבים בכל מיני דברים בחיים, בין אם זה בפרנסה, במציאת בת זוג, בהבאת ילדים. אומרים הרבה שאין דבר שעומד לפני הרצון. אז אנחנו מדמיינים בפרפקציוניזם שלנו, שאם צריך להשיג איזו מטרה שהיא מאוד קשה להשגה, שצריכים להיות פשוט בוערים בתוכנו עם רצון מאוד חזק וברור, ולא נרפים לרגע מזה, ועם אמונה שלמה. אז זה לא בדיוק תיאור של מה שאנחנו עברנו. אני חושב שזה לקח לנו גם שנים לבנות ולחזק את הרצון הזה, לברר אותו. היינו זקוקים וקיבלנו הרבה עידוד מאנשים שונים. לפעמים מעשה קטן הבין למעשה הבא. וזה לא צריך לשאוף לכזה רצון חזק ומבורר ובלתי מסויג, גם כדי לעשות מעשים של אמונה ולהתקדם לעבר המטרה. המילים של הידועים של הרבי מלובביץ', המעשה הוא העיקר, המעשה הוא העיקר, ולפעמים מעבר לתחושה שהיינו רוצים לחוות בתוכנו, הביטוי הכי חזק ואמיתי של האמונה שלנו זה רק לעשות המעשה הבא, להתקדם עוד צעד הבא.